אנחנו בפתח חלקו השני של הקונצרט, אנחנו נשמע עכשיו את דימיטרי יודין מרוסיה, הוא ינגן את הסונטה השלישית בדו מג'ור, אופוס 2 מספר 3, את הפרק הראשון, הסונטה מאת בטהובן. נציין גם שדימיטרי הוא הזוכה השני השנה בפרס על שם מרינה בונדרנקו, תרומת משפחתה, ואני שמחה להזמין עכשיו אל הבימה את דימיטרי יודין מרוסיה. בבקשה.
דמיטרי יודין, בן 21, מרוסיה.